שלום לכם, ערב טוב. והסיפור שאני הולך לספר לכם לאורך הערב הזה בין השירים, הוא בעצם סיפורה של מדינת ישראל, מנקודת מבטי האישית, הכל דברים שאני זוכר אישית. אני נולדתי וגדלתי בקיבוץ יגור, אבא שלי כתב שירים ומחזות, אבא שלי כשאני נולדתי, הוא נודע לו שבבית החולים נולד לו בן ראשון בארץ ישראל, בעמק ישראל, הוא כתב שיר שהתחיל במילים האלה, אל הנער הזה התפללתי האל, ובטרם נזרע עוד ברחם, הקדשתיו לעמל בשדמות ישראל, לעמוס עול עמו עלי שכם. תראה, אבא שלי אמר לי, שלושה מישורים גדולים. הוא אמר לי, בזמנו זה היה ככה, ביאליק, צ'רניחובסקי ושניאור. וביאליק, את שיר הילדים המפורסם ביותר שלו כתב כך, כן לציפור בין העצים, ובכן לה שלוש ביצים, ובכל ביצה הספנטייר, ישן לו אפרוח זעיר. כשאנחנו קוראים את זה כך, הוא ממש שיר לא חשוב, הוא כמעט שיר נונסנס. אבל כשגננת מקריאה אותו לילדים של היום, הוא נשמע לגמרי אחרת. כן לציפור בין העצים, זאת התמצאות בשטח. ובכן לה שלוש ביצים, זאת סטטיסטיקה. ובכל ביצה הספנטאיר ישן לו אפרוח זעיר, אני חושב זאת אזהרה שלא להפריע את מנוחת השכנים. אני עשיתי ניסיון אחד ויחיד בחיים שלי, לכתוב שיר באנגלית, השיר נקרא Once Upon a Teacher. She's so calm and nice, but I cannot reach her. My beautiful, beautiful English teacher. I am just 17, and she may be 30. Her eyes are so clean, and my mind is so dirty. ואני התחלתי לפרסם בעיתוני ילדים, עיתוני נוער, בדבר לילדים, בעיתון... פרסמתי שירים, שירים כאלה שירה. היה התנגדות אחת לספר שלי שיצא, והוא עסק ביגור, זה היה משק יגור טיוטה. זה היה דבר אחר. שמה היה ביגור קבוצה של אנשים שהתנגדה לעצם זה שהשתמשתי בחומרים, וציינתי שמות של אנשים, וכאילו אני עושה כסף מהזיכרונות שלי, מיגור. ישבתי ואמרתי לעצמי, כמה מילים ישנן, אפילו במילה הזאת קרה, שבע משמעויות, וריכזתי אותם למשפט אחד, הדבר קרה ביום של קרה. אדם קרה בור בחצר ביתו, וקרה את שרוך נעלו. הוא קרה על ברכיו לתקן את השרוך, וקרה למה קרה, תראי מה קרה. אמרה, מה קרה, תתייחס לזה קרה במיעוטו. כול השרוך, אשכרה. הראש שלי עובד, עובד כל הזמן, לשבור מסגרות. זאת אומרת, אני מנסה לשבור מסגרות, כמה שאני יכול, לא תמיד אתה יכול לעשות את זה, אבל לחשוב אחרת. אני אומר, באופן כללי הדרך שלי, דרך ההומור. וגיליתי דבר מאוד מעניין, לפי השירים שכתבתי, אני יכול לדעת מה הרגשתי בכל אחד מהעשורים של חיי. בזמנו, כשהתחלתי לכתוב, התייעצתי עם כמה מהיוצרים הגדולים של הארץ, ואחד מהם אמר לי ככה, אני מתחיל את הכתיבה מהשורה האחרונה, שתהיה פואנטה טובה. ואז אני כותב כלפי מעלה. והוא אמר לי, ככה יוצאים שירים עם פואנטות, עם דברים מצחיקים. ואני התחלתי לכתוב, כתבתי שורה טובה, וראיתי שאני כותב כלפי מטה. זאת אומרת, הכתיבה היא גילוי, היא הפתעה כל הזמן. אתה מתחיל שורה, אתה לא יודע לאן אתה הולך. אני עדיין חושב שהשירים העבריים הם ההיסטוריה האמיתית של ישראל. ביום שישי האחרון נקבר בקיבוץ יגור אחד המשוררים והפזמונאים הגדולים שידענו בישראל, יורם טהרלב. טהרלב כתב כמה מהשירים העבריים החשובים והיפים ביותר. בואו, תיכנסו, תיכנסו, כמובן, יש מקום, יש מקום לכולם, בואו, בואו תיכנסו, שלום, בואו, זורפת גדולה, זורפת גדולה. יש לנו גם מים, מי באר וצל, קדימה. רק תיכנסו בבקשה חרש בשער, כן? רק אחר כך, אתם מוזמנים עד עולם להישאר. כן, ככה זה פה ביגור. אוקיי, מעולה. בכל אופן, אני קצת ממהרת לחליבה, אז ננסה לא להיסחף, אבל מקסימום 3-7 תחליף אותי, עוד חייבת לי על הפעם ההיא שנכנסתי במקומה, כשנפגשה עם 86 מהפריה. אתם יודעים איך זה. אז... יורם גדל פה איתנו בקיבוץ יגור. הוא לא בדיוק היה אידיאל של המשק. קצת מוזר כזה, קראו לו ארטיסט. קצת בבוז. אז יורם היה בא לפה לרפת, מתבודד כדי לכתוב. אז ככה בין חליבה להמלטה,
הוא היה מספר לנו על השירים, מרחל איתנו קצת על המשק, מספר בדיחות. הוא היה בחור מצחיק, יורם. הוא גם מאוד אהב את הארץ הזו. והוא כתב עליה הרבה, אתם יודעים? כל כך הרבה ובכזאת שוקה, שלפעמים חשבנו שהארץ זה בכלל שם של אחת החברות פה במשק. את השיר עוד לא תמו כל פלייך, הוא כתב בכלל אחרי שכבר עזב את הקיבוץ, אבל ניכרים בו נופי ילדותו ואת הנוסטלגיה שהוא חש לאותה תקופה. הוא אפילו מספר שם על הפעמים שבהם הוא יצא לראות את הצון יחד עם אבא שלו חיים, פה בקיבוץ. עכשיו, לא שאני מתלוננת, כן? פשוט לא מבינה איך אחרי כל השעות שהוא בילה איתנו כאן ברפת, הוא בחר לכתוב דווקא על המטולטלות האלה. שאם זה נכון מה שאומרים על איך שהן הולכות לטבח, לא רוצה לחשוב מה הם עשו בשביל להיכנס לשיר הזה. בכל אופן, אולי פשוט נזמין את ארז ברקאי שיבצע את השיר הנהדר. בבקשה. ארצנו הקטנטונת, ארצנו היפה, מולדת בלי כותונת, מולדת יחפה. קבליני אל שיריי, קלה יפהפייה, פתחי לי שערי, אבוא במודיה. בצל עצי החורש, הרחק מאור חמה, יחדיו נקה פה שורש, אל לב האדמה, אל מענות הזוהר, אל בארות התום, מולדת לילה תואר, וצועני התום. כל פלאיך עוד הזמר לא שר עוד ליבי מכה עם ליל ולוחש לו בלט את לי את האחת את לי את המובן את לי את המעט המעט שנותר נביאה בבגדנו את ריח הכפרים בפעמון ליבנו יקוע הדרים ישנה דממה רוגעת וקרן אור יפה ולאורה נפצע ורגל יחפה עוד לא תמו כל פלאיך עוד הזמר לא שן עוד ליבי מכה עם ליל ולוחש לו בלט את לי את האחד את לי את המובן את לי את המעט המעט שנותר את לי את המעט, המעט שנותר. תודה רבה לארז, וואו, איזה ביצוע. אצלנו הפלחניקים לא ידעו לשיר ככה. מקסימום זמזמו בלחישה למחרישה, לא יותר. טוב, ילדים, תדעו לכם שיורם כתב גם הרבה מאוד שירים לפסטיבלי שירי הילדים. עכשיו, אם אתם שואלים את עצמכם מה זה, אז זה בערך כמו הפסטיגל, רק שבמקום סטטיק ובני לבושים כמו מלאכים,
היו שם תמימות, רש מתגלגלת וטלטלים מנופחים. בואו נקבל את ילדי המרחבים לבצע שיר, או כמה שירים, מחרוז את שירי הילדים שיורם כתב, בבקשה. פתחתי את עיניי, היה אז חודש בת, ראיתי מעליי ציפור קטנה אחת, ותכלת בשמיים וענן יחיד, אז ברחתי אל הירוק תמיד. המרחבים המקסימים, וואו, איזה ביצוע. טוב, אז יורם גם היה בחור רגיש מאוד. יורם היה בחור רגיש, והצליח לכתוב לא פעם גם דרך ראות עיניהם של אחרים, ואפילו של אחרות. את השיר להפוך ענבים ליין כתב דרך ראות עיניה של אישה, המתארת את מטלות הבית המוטלות על כתפיה, או מטלות העולם בכלל, המטלות הרבות שמוטלות על כתפיה. הוא אמר שבעיניו נשים הן סופר אדם, כאלו המסוגלות להפוך... אופס, התבלבלתי. תראו, אני פרה שמסוגלת לדבר, גם לזכור זה...
לא הותקנתי. אוקיי. יהיה לי חבר. אז יורם כתב הרבה על הארץ. הוא כתב על ההצלחות שלה, והוא גם כתב על הרגעים הקשים שלה. אז אחרי מלחמת יום הכיפורים, משוררים רבים לא ידעו מה לכתוב בשירים שלהם. אם לשים שם מסרים מפורשים, לדבר על תקווה, הם לא כל כך ידעו מה לכתוב. אז יורם החליט שגם הוא, כמו רובם, יוותר על איזשהו מסר מפורש, ויכתוב על הצדדים היפים יותר שמגלה המלחמה, כמו החברות. עכשיו, אני בתור פרה לא לקחתי חלק במלחמה, אבל אני יודע דבר או שניים על היחסים שבין בקר להדרו, ותנו לי לומר לכם, השיר הזה מתאר את הרעות הזו בצורה מדויקת. בואו נקבל את הדס כהן שתבטא את השיר, היה לי חבר. בבקשה. אהיה לי חבר, אהיה לי אח, או שאת לי יד בעצרה, אני הכי חל תשכח, אהיה לי חבר, אהיה לי אח.
תודה רבה להדס על ההמנון של ועדת קליטה. תודה. אז את השיר מים מתוך הבאר, נכון? צדקתי? מצוין. אז את השיר מים מתוך הבאר, יורם אהב במיוחד. השיר משלב את רוח שירי המולדת, יחד עם איזשהו ניחוח של שבילים ונערות יפות מראה. הפזמון, כך נדמה לי, מתאר את כל מה שאדם ופרה יכולים לחלום עליו. מים מתוך הבאר, לחם מתוך התנור, חופן של מלח ופלח מפרי העץ האסור. תנו לי לומר לכם, הבמבה היבשה הזו שמביאים לנו פה היא באמת פרי אסור. אז בואו נקבל את להקת הבית ואת גל לבצע את מים מתוך הבאר. בבקשה. הגעתי לעולם ברום ואחר נוסע לבד וקושר עד אשר הציעה לי הארץ הטובה את מה שנתן לה האל מים מתוך הבאר, לחם מתוך התנור, חופן של מלח ופלח מפרי העץ אסור. את השמש ואת המטר אהבתי אזור בשבילים נעלה אהבתי שהטל בסלע והיא כחידה בשבילי מתוך הבאר לחם מתוך התנור חופן של מלח ופלח מפרי העץ אסור בעולם הרחב נמצא בקר ובחום לא בניתי בית וגם לא את הליץ רק זאת הבקש עוד מתאום מתוך הבאר, לחם מתוך התנור, חופן של מלח ופלח מפרי העץ אסור. מים מתוך הבאר, לחם מתוך התנור, חופן של מלח ופלח מפרי העץ אסור. השיר הבא נכתב על השעה שהייתה אהובה ביותר על יורם ביום. השעה הזו הייתה 16:00, השעה שבה יום העבודה נגמר, וההורים היו באים לאסוף את הילדים לכמה שעות של איכות. סרט על הדשא, תינוקות מטיילים בשדרה,
נס קפה וגלידה. עכשיו בואו נצפה בסרטון קצר שמתאר את השעה היפה הזו. בבקשה. כבר גולש היום ההרה, הגננת זמר שרה. היה קיבוץ הזרח, גם יוק, גם הכלב שלנו. כאן סידרנו הרכבת, בואו ילדים לשבת. חלון חדרה של דהליה, שוב בוקים צלילי דפהליה, שנכנס להנתת, הם שומעים את הפסיונטה. על השביל חוזרות בנחת, לא טיפט מן המקלחת. אולפנים חדש מדניה, שר להן את מלאגיה. מלאגיה צועקת חיים כן לפלט המכנסיים הנחדים מיד יבואו ואצלנו טוב אבור שיבואו טיפי על השביל דוהרת עם האימא בעצרת בואי כבר את אוכח היתר ונרוץ לשים דת ביתר בארבע אחרי הצהריים ארבע אחרי הצהריים כרגיל עוד חם צל הליל עליו גלבוע למה לא נרדמת עוד נועה אם תשני יפה אנחנו בשבת נשאר לשחנה בחמש ושש ושבע עם חרות בקלפה גבע נס קפה ריבה וגלידה מה נאמר ומה נגידה אני מקווה שאתם לא מעלים יותר מדי גרה. אם כן, אז בנימוס. בנימוס. טוב, אז כמו שאמרנו, יורם ידע לתאר את הלך רוחם של אחרים בצורה רגישה ומדויקת. בימים שאחרי ששת הימים קמה בדנבר קולורדו שבארצות הברית מעין להקה צבאית שהייתה מופיעה פעם בשנה בישראל כשהיא לבושה מדי צהל. אחת מחברות הלהקה, באחד הביקורים, ביקשה מיורם שיכתוב בשביל השיר שמתאר את הגעגועים שלה לארץ ישראל. כך נולד השיר שהשמש תעבור עליי, שכולו געגועים לארץ ישראל. כנראה בגלל מחויבויות קודמות לעדר שלה, אותה נערה לא עלתה בסופו של דבר לארץ, אבל קיבלנו את השיר שהשמש תעבור עליי, אותו ירדן נערה זה הפכה ללהיט. בואו נקבל את אהוד, קורן ואופר אביב, שידועים גם בכינויים הקולקטיב לבית רביב, בביצוע השיר. בבקשה. רק תפילה אשא שהשמש תעבור עליי
ביצוע מרהיב, תודה. בואו נשמע את הקלפיים שלכם, איפה הקלפיים? כן, מעולה. טוב, אז את הסיפור לשיר הבא כבר קצת שמעתם קודם, כי אני קצת מבולבלת, אז אספר לכם שוב. אז יורם היה כותב רגיש, את זה כבר אמרנו, והוא ידע לכתוב גם דרך ראות עיניהם של אחרים ואפילו אחרות. אז השיר להפוך ענבים ליין מתאר את דרך ראות עיניה של אישה שמתארת את המטלות הרבות המוטלות על כתפיה. יורם לא פעם ראה בנשים סופר אדם, כאלו המסוגלות להפוך ענבים ליין ונשיקות לבני אדם. בואו נקבל בבקשה את מיכל עומרי, סופר אדם וסופר זמרת, בבקשה. חבק אותי עוד ואהוב אותי עוד ותן לי הרבה
מוכנה לשלם על הכל, לקנות אוויר ומים. העולם על גבי ואתה בליבי, אני אחת ואתם שניים. אנחנו נולדנו לחיות ולמות, לבנות ולברוא עולם, להפוך ענבים ליין ונשיקות לבני אדם. את כל האהבה, את כל גומות החן לחתכתי למזכרת. אנחנו נולדנו לחיות ולמות, לבנות ולברוא עולם, להפוך ענבים ליין ונשיקות לבני אדם. אנחנו נולדנו לחיות ולמות, לבנות ולברוא עולם, להפוך להפוך ענבים ליין ונשיקות לבני אדם. תודה רבה למיכל. וואו. טוב, אז לא רק על מלחמות, אידיאולוגיה ודברים כאלה יורם כתב, גם על אהבה הוא כתב הרבה. כזו שבלב וכזו שבגוף. חשמל זורם בחפות ידיך, שיר שכולל לחיים, צווארים וכתפיים, נחשב יחסית נועז כשיצא. בהתחלה חשבנו שזה שיר שמדבר בכלל על ויצמן הרפתן, שלא היה מהסס לתת מכות חשמל למי מאיתנו שקצת התמהמה בדרך לחליבה. חשמל שם זרם מכפות ידיו ישר לאחוריים שלנו, וגרם לנו לזנוח כל מחשבה לחופש מהחליבה. מאוחר יותר, ויצמן סיפר לנו שבכלל מדובר על מעשה אהבים מלא תשוקה, כמו במגזינים שארון החלבן היה מביא לו פעם בחודש ככה ומחביא במגפיים שלו. בואו נקבל, סליחה, בואו נשנס, מותן ירח וגב ונהנה מזמרתה של תמר חץ. בבקשה. ועוד ועוד ועוד
אותי כך לאט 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 אהוב אותי כך לחפות ידיך לכי צבר כתר אהוב אותי בחפות ידיך תן לי יותר ועוד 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 תודה רבה לתמרי על הביצוע המחשמל ילדים אם משהו בשיר לא היה ברור זה ממש בסדר, גם אנחנו לא תמיד מבינות מה יש לכתוב כל כך הרבה על רבייה דו-זוויגית אוניברסלית שמקושטת בטיעונים רומנטיים פסודו-מדעיים שכל תכליתה מתן כך תוקף לגחמותיהם של יצורים אנושיים ברי חלוף שעודף הנוירונים במוחם גורם להם לחשוב קצת יותר מדי על המובן מאליו. אבל תשאלו את ההורים, הם יסבירו לכם אחרי הערב. בכל אופן, החיבור של יורם לנופי ילדותו ניכר בלא מעט שירים. השיר החולמים אחר השמש נכתב במקור כמוזיקה מלווה לסרט הוא הלך בשדות על ידי סשה ארגוב. סשה נתן ליורם את הלחן והוא כתב לו מילים. זה הזכיר לו זוג זקנים ההולכים בין ברושים וקרמים כשסנוניות שוטפות את העמק בין הארבעים. אז בואו נקבל בבקשה את יניב סלע ותמר חץ שהוליכו אותנו בין שיחי הארדוף, הבריכות והסוף. בבקשה. צמרות הברושים ועלינו טל על שיחי הרדו על הבריכות והסוף טל על ראשיך הכסוף ועל עינינו שקט ורק צעדינו נותרו על השביל והכרם שנית נעבור. תודה רבה ליניב ותמר. השיר הזה תמיד מזכיר לי את ימיי כעגלה פוחזת בשדות. אך, אלו ימים. טוב, ילדים, אתם יודעים, יורם לא כתב רק שירים לילדים, הוא גם כתב כמה סיפורים נפלאים ומצחיקים. את הסיפור הבא ביקשנו שיקריא לנו שוב ושוב ושוב, כי פשוט כל כך אהבנו אותו. אז אני רוצה שגם אתם תשמעו אותו, אז בואו נבקש
מכמה חברים טובים שיעזרו לנו ויקראו לנו את הסיפור. בבקשה. הדודה שלי מרחוב הנביאים. סיפר יורם תהרלב. הדודה שלי מרחוב הנביאים, יותר מהכל אהבה ילדים. כשנולד לה הבן הראשון, ירמיהו, אמרה, מה מתוק הוא, וכמה נפלא הוא, תראו איך שהוא משחק לו לבד, הלוואי שיהיה לי כזה עוד אחד. ופעם הילד נשאר לבדו, אל מדף הספרים הוא הושיט את ידו. את כל הספרים הוא משך וחטף, וקרא את כולם ממש דף אחר דף. ואחרי שגמר, הוא עלה עוד מדף. כי הילד הזה, תתפלו לשמוע, חשב שלקרוא זה נקרא לקרוע. ואמו אז אמרה לאביו, אם זה כך, הילד מוכרח שיהיה לו עוד אח, שיהיה לו עם מי לשחק כל היום, ולנו תהיה מנוחה ושלום. לדודה שלי מרחוב הנביאים היו אז בבית שני ילדים. אחד קראו לו ירמיהו ולאחיו ישעיהו. ושני האחים אהבו מאוד יחד לרחוץ ולשטוף זה את זה במקלחת. פתחו את הטוש ואת כל הברזים והיו זה על זה כל היום מתיזים. למשחת השיניים תקעו אצבעות. עשו בסבון בלונים ובועות. בנו ארמונות מאבקת הכביסה. ממשחת הגילוח הכינו דייסה. אמרה אז האמא לאבא, אם כך, הם בטח צריכים שיהיה להם אח, כשיהיו עם שלושה כך אני מקווה, הם יניחו לשנינו לישון בשלווה. כי הדודה הזאת מרחוב הנביאים, יותר מהכל אהבה ילדים. ילדה האישה בעזרת האל את הבן השלישי, שקראו לו שמואל. ושמוליק היה ילד טוב ויפה, אך לרגע אחד לא סגר את הפה. בשש הוא צעק שיתנו לו חלב. בשבע רצה את האמא אליו. בשמונה צרח כי נפל המוצץ. בתשע בכה כי בבטן לוחץ. בעשר וחצי קרה, אימאלה תבואי מהר החיתול יתמלא. אמרה אז האמא לאבא שלו, ירמי ושייקה גדולים בשבילו, הילד צריך איזה אח בגילו, שיחד ישבו על הסיר במנוחה, ולנו תהיה שנת טובה וברכה. כי הדודה הזאת מרחוב הנביאים, יותר מהכל אהבה ילדים. לדודה שלי אז נולד יחזקאל, ילד חזק אך רעב וזולל. עוד לפני שהילד עמד והלך, הוא זחל כבר על ארבע לתוך המטבח, ושם הוא בכה שיתנו לו חלב או סוכר או ריבה או תפוח זהב. וכל האחים נכנסו אחריו לנסות להציל אותו מן הרעב. הם פתחו כל ארון ובדקו בכל צד, אולי במקרה יש חתיכת שוקולד? אולי ימצאו איזה ופל מתוק? העיקר שהילד יאכל וישתוק. וכשאימא הייתה מגיעה למקום, היא עמדה וקראה, שוב עשיתם פוגרום! אמר אז האבא לאימא, אם כך, אולי ננסה להביא רק עוד אח. חמישה ילדים, זה יוצא מן הכלל. הם יקימו ביחד קבוצת כדורסל, ילכו למגרש, ישחקו קצת בחוץ, ונוכל לעשות אז בבית שיפוץ. כי הדודה הזאת מרחוב הנביאים, יותר מהכל אהבה ילדים. וכמו שקורה הדבר לפעמים, נולדו לה לדודה שלי תאומים. השם שלהם להקשיבו ושמעו, אחד אלישע ואחד אליהו. עוד לפני שהשניים למדו לעמוד, התברר ששניהם מוסיקלי מאוד. אל תוך הסלון זחלו הפאותים, ומיד הם ניגשו לחפש תקליטים. כל תקליט הם העיפו, זרקו, גלגלו, וכמה תקליטים הם אפילו אכלו. ואימא לא ידעה כבר מה קורה לה. מהפטיפון שלה הם עשו קרוסלה. אמרה אז האימא לאבא, אם כך, צריכים שיהיה פה בבית עוד אח. לא קרען ולא רחצן, לא בכיין, לא זללן, וגם לא מוזיקלי. ילד אחד רגיל ונורמלי. וכמו שקורה בכמה משפחות, במקום עוד אח, נולדה אחות. הייתה זו ילדה שובבה נורא, וקראו לה בשם המצחיק דבורה. ומרוב שקפצה ונפלה ושברה, הייתה לה בפה שן אחת חסרה. ודבורה למותק, כמו כל הילדות, הייתה עסוקה כל היום במדידות. היא פתחה את הארון, נכנסה פנימה, והוציאה את כל הבגדים של אמא.
התלבשה ומיד הסתכלה במראה, אך כמעט שום דבר לקטנה לא נראה. אז כל האחים, ילדים חמודים, התאימו לדבורה לה את הבגדים. עם הבגד ארוך, הם עזרו לה לגזור. נעליים גדולות, הם ניסרו במסור. פתחו כל ארון וחיפשו מה נמצא, כי רצו הם שדבורה לה תהיה מרוצה. אז אמא אמרה, אי אפשר כך לחיות, הבית נראה כבר כמו גן חיות, מספיק ודי, פה השתוללתם, עכשיו תקנו מה שקלקלתם. קראו הילדים בשמחה, בשביל אמא, נעשה את הכל, בואו יחד, קדימה. ומיד הם התחילו הכל לסדר, אך גרמו נזקים גדולים עוד יותר. את התקליטים הם כיבסו באבקה מיוחדת. את הטלוויזיה גירדו עם סכין מחודדת. את המטבח הם גיהצו. את המזרונים הם רחצו. את הפירות הם לחצו. את המנורות הם פיצצו. ואת כל הבגדים, לא נעים לספר, הם בישלו והכניסו אל תוך המקרר. וכשאמא חזרה היא קראה, נהדר, הבית נראה מצוחצח ומסודר, עשיתם ממש עבודה נחמדה, לכן לכולכם אחלק פה גלידה. ואז היא פתחה את המקרר, אך בפנים, במקום הגלידה, היא מצאה תחתונים. היא עמדה וחשבה אם לצחוק או לבכות, בסוף היא החליטה לתת נשיקות. באמת לא חשוב מה עשיתם, העיקר ילדיי הטובים שניסיתם. כי הדודה הזאת לרחוב הנביאים, יותר מהכל אהבה ילדים. ואם גם אמא שלכם מאוד כועסת עליכם, תיתנו לה לקרוא את הספר הזה, ואז היא תגיד, באמת לא נורא. כל מה שעשיתם הוא לא כל כך רע. היא תבין שבעצם אתם נחמדים. וטובים או רעים, כמו כל הילדים. ואם בכל זאת היא אומרת שמאוד קשה לקח, אז תגידו לה בשקט שאולי תביא עוד אח. תודה רבה, איזה סיפור נהדר, תודה רבה. למעיין אופק דניאל בוחר, רז שחורי ועמית בן צבי. תנו להם מחיאות כלפיים, מגיע להם. טוב, אז כמו רוב חברי קיבוץ יגור, גם יורם היה חילוני גמור. ולמרות שהוא לא קיים מצוות, הוא תמיד נמשך להגות יהודית ולתנך. אז למרות שהוא נמשך, הוא הקפיד לומר לנו שהוא שומר על החילוניות שלו בעזרת השם. אבל כתב לא מעט על העולמות האלו. את השיר נוח הוא כתב ללחן שכתב מתי כספי, שאחר כך ביצע את השיר בפסטיבל הזמר יחד עם שלישיית שוקולד מנטה מסטיק. הרבה ילדים ששמעו את השיר על נוח שאלו את יורם למה היה צריך להכניס את השיבוטה לתיבה, הרי השיבוטה הוא דג שיכול לשחות במבול. יורם היה מחייך ואומר שהוא הכניס את השיבוטה כדי להציל את הממוטה. בואו נקבל את מור טלצור ורוני כהן אייל בביצוע השיר נוח. קשת, והראו אותה
לרגע את הצוהר ואל תוך התכלת הלבנה שלח את היונה נוח היונה כבר שווה עם עלה של זית נוח תן לנו לצאת ולחזור לבד כי מה אם עשנו זה על זה תודה למור ורוני על הביצוע מהמם. תודה. אז גם את השיר "אתה לי ארץ" יורם כתב על אהבה. הוא אמר שזה על אהבת גבר ואישה, יש שאמרו שזה על אהבת הארץ, ויש אף שיתנו שמדובר בכלל על אהבת האל. יורם ברח על הפירושים השונים וקיבל אותם איך לא, באהבה. השיר הולחן על ידי נורית הירש, ובוצע במקור על ידי ירדן ארזי שהפכה אותו ללהיט גדול במצעדי הפזמונים. קבלו בבקשה את מיכל עומרי לבצע את השיר. תהנו. נוגעת בעשבי הזמן אני לומדת את כל משעוליך חונה ליד כל מעיין אני הולכת במסע אליך האדמה היא קשת וצרובה אני לאט פורחת בין סלעיך כמו איילה תועה בערבה אני יודעת עוד רבה הדרך אבל אלך בעד יכלה כוחי אתה לי ארץ אבודה לנצח אך שורשך כבר בתוך תוכי תן לי זמן מושט לי יד את נגלה ביחד את הארץ אני יודעת עוד רבה הדרך שורשך כבר בתוך תוכי אני מוצאת במסתרי החורש פינות בנלודך עוד אהבה ובצילה נפול מוקץ חרחורת זאת הארץ הטובה אני יודעת עד ימי תמו לא לעבוד עם כלבך אך מה יפה הדרך בו השארתי את פסיעותיי שלי על אדמתך אני יודעת עוד רבה הדרך אבל אלך בעד יכלה כוחי אתה לי ארץ אבודה לנצח אך שורשך כבר בתוך תוכי תן לי זמן, מושט לי יד עד נגלה ביחד את הארץ אני יודעת עוד רבה הדרך אך שורשך כבר בתוך תוכי תן לי זמן, מושט לי יד תודה רבה למיכל.
טוב, אז השיר הבא קצת חריג בנוף שיריו של יורם. הוא לא כתב את המילים, אלא תרגם את מילותיו של המשורר הפולני לייב מורגנטוי. תרגם את זה מיידיש. השיר במקור נקרא "Mein Vater Elia Hot a Boim", שזה "לדודי אליה יש עץ", והוא בוצע במקור על ידי נוח נחבוש. עכשיו, למרות שאני הולנדית ובעלת חיבה לא קטנה לשפות גרמניות, התרגום שלו מצא חן בעיניי מאוד, ואני בטוחה שתסכימו איתי. "Has is no regoislid". בואו נקבל את מור טלצור בביצוע מדהים לא פחות. בבקשה. סבי ישנה חצר ועץ אחד מופלא בה, אין כמורו בעולם, כך אומר לי סבא. לא פירות עליו צומחים, כי הרי ממילא הפירות סופם לרקוב, מי צריך את אלה? פרה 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 פרה. זהו עץ של כוכבים מאירי עיניים, שם צמחים הם מוגדלים כמו על השמיים. כשמראים לו תפוחים, כל תפוח טוב הוא, הוא מראה את כוכביו ואומר מה טוב הוא. פרה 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 פרה. הוא אוסף את כוכביו ויורד העירה ביריד למכור אותם, עשרה בלירה. בואו בואו אנשים, זוהי שעת הכושר, כוכבים תקנו בזול ותזכו באושר. וקהל גדול סביבו צוחק ומתבדח, סבא למה לא תמכור גם חצי ירח? וכולם קונים חוטפים גזר צנון ואורך, אבל חופן כוכבים לא תודה, אין צורך. פרה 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 פרה. מסתכל בהם הסב ונפשו נרגשת, עיניהם ודאי עברות ואוזנן חרשת. הביתה שב הוא עם סלו בלי טיפה של עצב, האוצר נשאר אצלו ואצלם הכסף. לסבי ישנה חצר ועץ אחד מופלא בה, אין כמוהו בעולם, כך אומר לי סבא. לסבי ישנה חצר ועץ אחד מופלא בה, אין כמוהו בעולם, כך אומר לי סבא. תודה רבה למור. טוב, אז שיתוף הפעולה שהביא ליצירתו של השיר הבא החל בחשאי. בני אמדורסקי הפגיש את יורם עם שמולי קראוס, שזמן קצר לפני כן הקים את, עם ג'וזי קאץ ואריק איינשטיין את להקת החלונות הגבוהים. איינשטיין היה חתום באותו הזמן אצל פשנל, המפיק הכל יכול, והמפגש היה צריך להישמר בסוד. קראוס מסר ליורם שני לחנים, אחד מהם נזנח, אבל השני הפך להצלחה מסחררת והופיע באלבומם הראשון והיחיד של החלונות הגבוהים. אינך יכולה יבוצע עכשיו על ידי קורן ורואני. בבקשה. חי. סתם ללכת, אינך יכולה לעזוב אותי, אינך יכולה כי עכשיו שלכת, יש גשם בחוץ ואת נשארת איתי. אפילו אם תגידי זה לא כדאי, אפילו אם
לך מעליי. אם רק תבקשי להרגיש בבית את שחור צמתך חרש על התך, ואם תבקשי לא לבכות עליי, אשב לידך וגם טוב, אז קצת לפני סיום, אני פשוט ממש ממהרת לחליבה, אני רוצה להציג לכם את הנגנים הנפלאים שניגנו וביצעו את השירים כל כך יפה. אז על גיטרה חשמלית ואקוסטית 12 מיתרים, לא סתם, לא שישה רגילים, 12, ראול לבנה. על גיטרה קלאסית שהוא בעצמו בנה, מורן ירון. על מערכת תופים שהוא בעצמו הרכיב, ילון שחורי. על בס בצורותיו האנלוגיות, החשמליות, דרור בקיש. יש לנו גם אורחים מיוחדים הערב, ועל הסקסופון, דרור, תקן אותי אם אני טועה, סופרן ואלט, דרור בר ישראל. על החליל, יעל ורד ארנון. ועל הקלידים והעיבודים המוזיקליים, גל אבריאל. וקולות, כמובן, קולות. טוב, אז אמרתי לכם, אני כבר ממש חייבת לרוץ לחליבה, אז בואו נסיים בשיר אחרון. ולא סתם שיר, לשיר הבא ישנה משמעות מיוחדת עבור יורם. למעשה, זהו השיר הראשון שהוא כתב, או ליתר דיוק, הפזמון הראשון. הוא כתב אותו בנסיעת אוטובוס מחיפה לתל אביב, והשאיר את הנייר מקופל בכיסו. אשתו נורית מצאה את הפתק, אמרה לו שהשיר הוא ממש ממש נחמד, ושהוא חייב לשלוח אותו להלחנה. המלחין היחיד שיורם ידע את כתובתו היה נחום אימן, שגר בקיבוץ בתלפה. הוא שלח לו, וכעבור כמה ימים, נחום החזיר לו תשובה נלהבת שהוא הלחין את השיר, ושצמד הפרברים יקליט אותו לאלבומם הקרוב. אז בואו נסיים עם השיר שהתחיל את הכל. קבלו את מור תלצור ורוני כהן אייל. תינוקות וגם פרח, נשק לטלה שבדרך,
משפטן בשבילנו נמלט. בכינו עם אצבע שלכת, צחקנו ושבנו ללכת, אני והרוח ואת. שלושתנו בזמר, חוצות יחפנית, הרוח ואת ואני. שלושתנו בזמר, חוצות יחפנית, הרוח ואת ואני. את ואני והרוח, ושבנו עוד רגע לנוח, גמנו שדות. ביצוע מהמם. אז מיד לפני שאני רץ על החליבה, ויצמן עוד רגע הורג אותי. הנה ויצמן הרפתן בא לומר כמה מילים. קדימה ויצמן. אני רק רוצה להגיד שאחראי הלב, הנשמה של כל הביצוע הזה, אתה יודע מי? אין לי מושג, אני לא זוכרת. אני פרה שמדברת ולא זוכרת. דרור בקיש. יחד איתו בהפקה הילה תורן, ענת פרוינד ורינת כהן, המון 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 תודה. יותם המדהים המדהים המדהים. ולילה טוב קיבוץ הזורח, חג שמח.